אני רס"ר מוסה. יש לי שפם, ברם. אתמול שמתי לקצין אפסנאות נאץ בתחת והוא לא הרגיש. התפוצצתי מצחוק. יהיה טוב. אני עמדתי שפם. אין לי שפם. אתמול ירדתי בברק של החבר'ה, הם אכלו ולא הרגישו. התפוצצתי מצחוק. יהיה טוב. אני ציפי, הפקידה של המג"ד. אני חברה של סמל גבי. אין לי שפם, זאת אומרת, לא גדול, יהיה טוב. אז ציפי, כן, כן. מה את עושה כאן? תייקת. אתמול הרס"ר שאל את ציפי מה היא עושה כאן. למדנו שהיא מתייקת. הוא לא הבין. התפוצצנו מצחוק. אחרי זה אני בקבוצה של מסתרים בחורבן. אתמול שאלתי את ציפי מה היא עושה כאן. היא ענתה לי שהיא מתייקת. היא לא הבינה. התפוצצנו מצחוק. אחר כך הלכנו לחדר האוכל המחורבן. אתמול הרס"ר שאל אותי מה אני עושה כאן. אמרתי לו שאני מתייקת. הוא לא הבין, התפוצצנו מצחוק. אחרי זה חזרתי אחרת למשרד המחורבן הזה. והרס"ר המחורבן הזה ניסה סמטה המחורבנת שלו עליי. 555, 666, רבת אלבר. אין המפקד? אתמול דלקת למערך שלנו? לא רק המפקד. אתה בטוח? כן המפקד. 10 שנים דלקת למערך שלנו. מי אפשר לך להפסיק? חשבתי שלהשלים יותר טוב המפקד. למערך שלנו? כן המפקד? על זה לא חשבתי. עכשיו אני מוכן מילה שלך? כן המפקד. בסדר, העיקר שתיקת ידיים שלך. כן המפקד. אני מקווה שאפשר לסמוך עליך. במה אתה מאמין, רבת אלבר? באלוהים. באלוהים מה? באלוהים המפקד. באלוהים המפקד מה? באלוהים המפקד המפקד. ככה זה יותר. לפני אתה מעריך יותר, רבת אלבר. תראו את אלוהים. אותך המפקד. למה? שתיכם מבקשים ממני להקים פה, במילה שלך זה מילה המפקד. בטח שמילה אצלי זה מילה. אני לא אלוהים. אצלי אין חוכמות. כן המפקד. עוד שאלה אחת. לפני אתה רגע יותר. תראו את אבא. אותך המפקד. למה? לא יודע כפר עליך, אבל אהבת השאלה שלי. כן המפקד. מה... טוב. תלחץ ידיים אחרי שאתה משחרר את החרבן הסביב שלנו, אה? משפיע המפקד. חרבן אמרתי! תודה. 271-645, תר"ש ציפי פיפי. כן, 271-645, תר"ש ציפי פיפי, צפיתי נשיקה. חזור. הרי רגליים לגובה הביצים. מתקומם. תר"ש ציפי. כן. אתמול יצאתי לחדר האוכל והערתי את המרק. הוא היה מלא ירוק, אני הרגתי את הרוק של הטבח. לא מעניין אותי. את לא תרגיל לבנות הרוק של הטבח, אתה מובן? אני לא יכולה לבלוע רוק של מישהו זר. הטבח הוא לא מישהו זר. הוא חייב מישהו קרוב. מהיום והלאה אני עושה לך לבנות הרוק של עצמך. אז מה לעשות איתו? חלפי עם הטבח. מקווה שאפשר לסמוך עליו. במה את מאמינה? באהבה. באהבה מה? באהבה של גבי. באהבה של גבי מה? באהבה של גבי רבינוביץ'. גבי רבינוביץ' מה? גבי רבינוביץ' המפקד! את אוהבת אותו? כן. זה רק נדמה לך. למה מה? למה זה רק נדמה לי? למה זה רק נדמה לך מה? למה זה רק נדמה לי שאני אוהבת אותו? למה זה רק נדמה לך שאת אוהבת אותו מה? נו, למה זה רק נדמה לי שאני אוהבת אותו המפקד? כל העולם הזה הוא בית זדונות אחד גדול. כן. כן מה? בית זונות. בית זדונות. בית זונות המפקד? מילימטר ביטויים כאלה. אני שומע אותך מדברת ביטויים כאלה, אני מתחיל לחשוב שכל העולם הוא באמת בית זדונות אחד גדול. כן. כן מה? כן, המפקד. זה מובן? תדעי על מה שאתה. כשאתה שומע אותי אומרת שכל העולם הוא בית זונות אחד גדול, אחרי שסיפרת לי שכל העולם הוא בית זונות אחד גדול, אתה באמת מתחיל לחשוב שכל העולם הוא בית זונות אחד גדול. גדול מה? גדול המפקד. מתקתקת למגל. אתמול הרס"ר שאל אותי מה אני עושה היום בערב. אמרתי לו שאני מתקתקת למגל, הוא לא הבין, פוצצנו לצחוק. אני אוהבת את גבי. תודה שמצאתי. אתמול שאלתי את ציפי מה היא עושה הערב, היא ענתה לי שהיא מתקתקת למגל. היא לא הבינה, התפוצצנו מצחוק. אני אוהב את אשתי, דש ממוסה.